שלום חברים, מה שלומכם? אני מקווה ששלומכם מעולה. אני אליזט, הזמרת הברזילאית ישראלית, ואני רוצה להזמין אתכם להופעה שלי בפייסבוק לייב, הקרנבל של אליזט בסטודיו תמוז. הקרנבל הזה יקרה ביום מוצאי שבת הזה, בדיוק השבוע, בשעה 7, אז השמיני למאי בשעה 7, תרשמו את התאריך ובבקשה תבואו לדף האמן שלי, אליזט רטר, כדי ליהנות ולשמוח, כי הקרנבל והשמחה צריכים להימשך, פשוט ככה. ביי! Olá, meus amigos, eu quero convidar vocês todos para o Carnaval da Elisete neste sábado, às 7 da noite, aqui em Israel, no meu Facebook Live, na página de artista. Todos vocês estão convidados. Venham, por favor, vamos fazer um carnaval alegre e do coração. Um beijo grande.